באנגלית? כן. אוקיי. כמה אתם עכשיו? אדם, יהודית ומי עוד? שלמה, שלום. אני באתי לפני 10 דקות, אבל לא רציתי להפריע. בסדר. כן, ויאיר בלה. אוקיי. גם בלה, יופי, אז כן. חסרה רק אנה. אנחנו היום, זוהי הפגישה, אם אני לא טועה, המספר 61 שלנו, והיום זה מה? 16, נכון? 16 בדצמבר 2020, ואני רוצה, כמו שאני עושה לפעמים, לפני שנגיע לדרטונקלר, אני רוצה לשתף אתכם במחשבות מסוימות שיביאו בסופו של דבר, בעוד כמה שבועות, לקריאה של המבוא של קצטניק לספר שיריו, צבי ונצוונציג, שהופיע ב-1931. אבל אני אתחיל במחשבה כזאת. במשך 7 שנים אני שוחחתי עם קצטניק בטלפון 7 שנים, מ-1994 או 3 עד 2000, עד שהוא נפטר, עד 2001 או 2. השיחות האלה מבחינתי היו ניסיון ליצור דוקומנט במסגרת שיטת המחקר שכיום אנחנו קוראים לה תיעוד בעל פה, ובאנגלית oral history. היה זה ניסיון לראיין אותו על חייו ויצירתו בשואה. והשיחות האלה במשך כ7 שנים היו במקביל לעבודת המחקר שאני עשיתי באותם שנים, ופרסמתי גם מאמרים וגם ספרים על יצירתו וחייו בשואה. ב-2003 הופיע ספר בשם כמשיח לפי תומו, שזה היה בעצם פרוטוקולים של כ-40 שיחות שלי בטלפון עם קצטניק על חייו ויצירתו בשואה, במשך 7 שנים. הטכניקה שנקטתי בה הייתה קשורה בשני עקרונות. דבר ראשון, במשך 7 השנים האלה ציפיתי שקצטניק יזמין אותי לפגוש אותו. הוא לא הזמין אותי, אבל הוא כן היה מוכן לשוחח איתי, לפעמים חצי שעה, לפעמים יותר מחצי שעה בטלפון. לפעמים הוא טלפן, לפעמים אני טלפנתי. הוא הבין, ואני אמרתי לו את זה מההתחלה, שאני חוקר את יצירתו על השואה, ובמקביל אני רוצה לשוחח איתו על השאלות שמתעוררות אצלי, והוא לא סירב. שזה כשלעצמו היה צעד יוצא דופן מצידו. כי קצטניק, יחיאל דינור, לא אהב להתראיין, וכמעט ולא פגש עיתונאים או אנשים שבאו לראיין אותו.
אני זוכר שני מקרים שהוא כן נעתר. המקרה הראשון זה עיתונאי מעיתון מעריב, רפאל בשן. אם אתם קראתם מעריב בשנות ה-60, אתם יודעים. בעלה של רות בונדי. נכון, בעלה של רות בונדי, ואני לא יודע אם אתם זוכרים, הוא היה מפרסם במעריב ביום שישי, רעיונות לעומק, כן, במפתח שלם, 2 עמודים בעיתון, ובאחד הרעיונות הוא ראיין את יחיאל דינור, את קצטניק, וזה היה ממש, נדמה לי, בראשית שנות ה-60, מיד כשעליתי ארצה, ואני רותקתי לסגנון שלו, מכיוון שהוא ראיין את קצטניק, שאל שאלות, קיבל תשובות, אבל בסוגריים, הוא גם מתאר את השפה הלא מילולית של קצטניק. הוא כנראה פגש אותו אישית. ומאוד אהבתי את הסגנון הזה, וזה אחד הרעיונות שאחר כך השתמשתי בו. רעיון לדעתי מכונן למי שרוצה להכיר את קצטניק כסופר השואה. האדם השני שראיין את קצטניק זה תום שגב, שהכניס פרק שלם בספרו המיליון השביעי. לתום שגב יש ספר המיליון השביעי, שם הוא הכניס את הרעיון שלו עם יחיאל דינור. חוץ משניים אלה, אני לא מכיר מישהו שראיין אותו עיתונאי. כן, יש עוד אחד שראיין אותו בטלוויזיה פעם אחת ויחידה, וזהו רם עברון, במאי 1988. אני אז, עוד היו לי שרידי ראייה, וראיתי את הרעיון בעצמי בטלוויזיה, וזה סך הכל 3 הרעיונות הרציניים שאני מכיר, וקצת חרשתי את החומר על קצטניק. חוץ מאלה, הוא לא רצה להתראיין. ולכן העובדה שהוא במשך 7 שנים היה מוכן לדבר איתי, אני זוקף את זה לזכות העובדה שמההתחלה, מ-1993-4, אני אמרתי לו שאני חוקר את יצירתו וגם מלמד אותה באוניברסיטה העברית, והוא כנראה היה מעוניין במהלך הזה. אחרי כל שיחה כזאת במשך 7 שנים, אני כבר לא ראיתי, מיד הייתי מטלפן לאחת האסיסטנטיות שלי, והייתי מיד, זאת אומרת, לא עבר יותר משעה, שעתיים, והייתי מכתיב להן את השיחה. ובמשך 7 שנים התאסף חומר רב, וב-2002 החלטתי, אחרי שקצטניק נפטר, החלטתי להעלות את השיחות האלה על הכתב, וב-2003 פורסם הספר בשם כמי שיח לפי תומו. ויש סיבה לכותרת הזאת, אבל לפני כן, בתוך הספר הזה, אני ביקשתי להדפיס את התשובות של קצטניק, כפי שזכרתי והכתבתי לאסיסטנטים שלי, להדפיס אותם בבולד,
באות שחורה, והשאלות שלי והמחשבות שלי תוך כדי שהוא מדבר באות רגילה. ככה שבספר הזה אפשר מיד העין תופסת איפה קצטניק מדבר, על פי מה שזכרתי מיד אחרי השיחות, ואיך אני מגיב, או מה אני חושב תוך כדי השיחה. זה היה דוקומנט, ועד היום, דוקומנט של אורל היסטורי, תיעוד בעל פה, עם כל הכללים שדיסציפלינה כזאת מחייבת כדי שיהיה לה תוקף כדוקומנט היסטורי. לא ניכנס עכשיו לדיון מה באמת התוקף ההיסטורי, כן? אפשר על זה לדבר הרבה, אבל אני רוצה קודם להגיד למה קראתי לספר כמשיח לפי תומו. ועוד בכותרת כתוב כמשיח באות סמך, ולא באות סין. וכאשר העיתונאי אדם ברוך, זיכרונו לברכה, הוא כתב בידיעות נדמה לי, כן? והוא היה בעברו בחור ישיבה, מישהו קרא פעם את הכתבות שלו? כן, כן. כן. זה רוזנבלום במקור. רוזנבלום במקור, אוקיי. אז כשהוא עלה על הספר שלי, אז הוא כתב איזו תגובה מוזרה, באמת מוזרה, כי גם הספר שלי היה דבר מוזר במרכאות ולא רגיל, לעשות משיחות תיעוד בעל פה, oral history, לעשות מזה ספר, זה לא קיים בשוק כל כך. בוודאי לא על קצטניק, שאז ב-93 היה בלתי ידוע במובן הזה, כולם ידעו מי זה קצטניק, אבל אף אחד לא ניסה לארגן את תרומתו לתקופת השואה עם יצירתו שהוא כתב על השואה ועל חייו, אף אחד אז לא התעסק בו בצורה שיטתית. אז אותו אדם ברוך מתחיל את המאמרונצ'יק שלו, נדמה זה היה בידיעות אחרונות, הוא אומר, מה השיינטוך הזה עושה, איזה מין ספר מוזר. קודם כל הוא אומר, מה זה לכתוב כמשיח לפי תומו בסמך? כותבים את זה בסין. טוב, בזה הוא רק הוכיח שהוא לא ידע שבכתבי יד עתיקים, כמשיח מלשון שיחה כותבים בסמך, ואפילו במילון של האקדמיה של הלשון העברית, במילון של מילון ההווה, נדמה לי שישנה האופציה הזאת, ואפילו היא הראשונה שכותבים כמשיח בסמך. עכשיו, למה נתתי שם כזה? זה היה קשור לעיקרון שלי כמראיין, המנסה לא לכפות את עצמו על המרואיין, והמנסה לתת למרואיין, וודאי לקצטניק, לדבר בצורה חופשית, בלי שאני מעיק עליו עם קלוץ קשס, עם שאלות קידבק, אלא שואל שאלות בצורה כזאת, שאני פותח לו פתח לאסוציאציות שלו, לא שלי. ומאיפה לקחתי את הכותרת הזאת כמשיח לפי תומו?
לא אני המצאתי אותה, זה מתקשר למה שדיברנו באחד הפגישות האחרונות על השו"תים, על ספרות השאלות והתשובות הרבניות, שכאשר יושב בית דין של 3 דיינים, ולפניהם מופיעים 2 אנשים שיש להם סכסוך, אז הזכרתי שהשיטה הייתה לתת לאנשים בסכסוך לדבר בשפתם היומיומית, כמשיח לפי תומו. זאת אומרת, לתת לאנשים שמופיעים בפני בית הדין של 3, לדבר בצורה הכי טבעית להם, הפחות מאתגרת אותם, הפחות מעכבת אותם. אם הם מדברים בשפה שדורשים מהם, זה לא שפתם הטבעית, אז זה לא כמשיח לפי תומו. לתת להם לדבר בלי לנסות להרשים את בית הדין, ולתת להם לספר את הדברים כפשוטם, כפי שהם מרגישים, כדי לא לתחמן את בית הדין, כדי שידברו בצורה כנה. ומה יותר טבעי מאשר שידברו בשפתם, ושפתם הייתה יידיש. אז משם לקחתי את הביטוי הזה כמשיח לפי תומו. יש גם הלכה שגוי שמעיד שהוא ראה שהבעל נפטר וצריך להתיר את אשתו מהגינותה, אם כן. הוא משיח לפי תומו, אפשר להשתמש בעדות שלו כעדות בעניין הזה. בדיוק. זאת אומרת, הביטוי הזה משיח לפי תומו, עד כמה שאני מבין אותו, הוא ניסוח פסיכולוגי, עד כמה שהעד או המרואיין מדבר ממגרש ליבו, ולא מנסה לעשות עליך רושם או לעשות לך מניפולציה. ואני, כאשר שוחחתי עם קצטניק, וקצטניק זה לא אדם פשוט, מאוד נזהרתי, כן? לא לעורר אצלו אנטגוניזם, ולא להביע את דעתי על שום דבר, אלא להיות מקשיב ולא פוסק דברים, ולא להעמיד את עצמי כאילו אני יודע יותר טוב ממנו. וזה פיתוי לפעמים, מכיוון שאם אתה חוקר סופר מסוים וכולי, כן, כשאתה מראיין אותו, אתה צריך להיזהר, לא להגיד לו אתה טועה, ולא... אני פה האוזן המקשיבה. ואז לפני כמה ימים, פתאום אני שמתי לב שהמהדורה של הספר הזה, כמשיח לפי תומו שיחות עם קצטניק, הספר שיצא ב-2003, בעצם אזלה. נשארו לי אולי 6 עותקים. ואז אמרתי, מכיוון שקצטניק היום זה נושא חם, ויש התעניינות בו גם בארץ וגם בחוץ, ומכיוון שאני עצמי ממשיך להתעניין ביחיאל פיינר, בקצטניק לפני שהיה קצטניק, בכתיבתו בין 2 מלחמות העולם, אז חבל, אמרתי לעצמי, שהשיחות האלה לא יהיו
זמינות. זאת אומרת שאני צריך, ככה החלטתי עם עצמי, למהר ולהחליט שצריך להדפיס עוד מהדורה. ואני חושב שכל מי שעוסק בקצטניק, או יעסוק בקצטניק, כשהוא מקבל את האותיות בבולט של התשובות שלו, בהנחה שאני מסרתי נכון מה שהוא אמר לי, כמובן שאני פה איזה פילטר מתערב, אבל מה לעשות, קצטניק כבר לא חי, אז אין ספק שמה שהוא אמר בעל פה, כתגובה ספונטנית לשיחות שלנו, יש לזה ודאי עניין לגבי כל מי שמתעניין בסופר ובחייו. סליחה, האם אתה הקלטת את השיחות? מה אתה אומר? האם אתה הקלטת את השיחות? לא, ואני אגיד למה לא הקלטתי. כי אני חשבתי על זה כשהתחלתי לדבר עם קצטניק ב-94. אני אמרתי שאם אני מקליט את השיחות, מידת היושר אומרת שאני צריך לידע את קצטניק. אני לא רציתי לעשות משהו שמזהם את היחס הישיר והאימון שצריך לשרוד בינינו. ומכיוון שהחלטתי שאם אני אומר לקצטניק שאני מקליט, אני בזה משפיע על המקור שלי. מכיוון שהרגשתי שאסור לי לעשות משהו שהוא לא יודע, אז לא הקלטתי אותו. כן? ולכן, וזו הייתה הסיבה, שמיד אחרי כל שיחה, באמת, מיהרתי, כן? לפעמים הוא טלפן אליי כשהייתי בהר הצופים בחדר עבודתי, וישבה מולי אסיסטנטית, אז מיד הכתבתי לה אחרי השיחה. או שאני טלפנתי אליו כשהייתי בעבודה, כן? אבל לפעמים הוא טלפן אליי הביתה, אז מיד טלפנתי למישהי מאלה שעבדתי איתם, כי תמיד עבדתי עם יותר מאסיסטנטית אחת, אם אחת לא יכלה, אז השנייה, וככה נאספו הדוקומנטים האלה שאחר כך הפכו לספר. כן. בתוך סליחה? סליחה, I would like to ask you something, Professor. בבקשה. I just finished the book of the history by the Shimon Peres, and he about the Ben Gurion, and there is some nuance where is I think the Weizmann was pro-Yiddish, the country to build the pro-Yiddish, and Ben Gurion pro-Hebrew, the language. Is it the truth that if will be not Ben Gurion, can be the Israel more Yiddish than Hebrew? אני אענה לך על השאלה הזאת, אבל כשנגמור את העניין עם קצטניק, בסדר? אני לא רוצה לערבב את שני הדברים, כי זה יסיט אותנו הצידה ממה שאנחנו אומרים. אני אענה על השאלה הזאת כשנגמור עם העניין של קצטניק. רציתי להגיד שבשיחות האלה עם קצטניק, זה היה 7 שנים, 10 שיחות, היו שם לא פעם גם דיבורים של קצטניק על עצמו כיחיאל פיינר, והדברים על חייו בפולין בין שתי מלחמות העולם.
זה נכון שהנושא של השיחות שלנו היה בעיקר תמיד חייו ויצירתו על השואה. אבל תוך כדי שיחות היו הרבה פעמים שהוא גם דיבר על פולין בשתי מלחמות העולם. ולכן זאת עוד אחת הסיבות שאני רוצה להדפיס מהדורה נוספת, מכיוון שהספר הזה גם יעזור כאשר אני ממשיך ומנסה לחקור את חייו ויצירתו של יחיאל פיינר בפולין בין שתי מלחמות העולם. ובאמת, בחודשים האחרונים, כאשר אני עוסק במה שפיינר כתב בין שתי מלחמות העולם ובביוגרפיה שלו, אני נעזר מאוד בדברים שיש בספר של השיחות שלי עם קצטניק. איך אני נעזר, וזה חשוב לי להגיד. כמשיח לפי תומו, בספר השיחות שלי עם קצטניק, יש מפתח שמות, אינדקס של שמות וטופיקס ונושאים. ואני עובר ערך ומסתכל כל ערך מה כתוב עליו בתוך הספר, וככה אני מוצא, אני מגלה דברים שלא הייתי זוכר בלי להסתכל. אני מוצא את כל המקומות ואת כל הדברים שקשורים לפיינר בפולין בין שתי מלחמות העולם. וזוהי עוד דוגמה עד כמה שמפתח שמות יכול לעזור ולקדם מחקר בתחומה של ספרות יידיש, כן? בכל התקופות. לגבי יחיאל פיינר בפולין בין שתי מלחמות העולם. אנחנו עוד נדבר על זה בעוד כמה שבועות, כשנתחיל לקרוא את המבוא של יחיאל פיינר כתב לספר השירים שלו, 22. אבל אני רוצה להגיד שכבר עכשיו, אני סתם מספר לכם מה מצב המחקר הנוסף הזה, שהתחלתי בו בעזרתה של דוקטור מוניק דהאן, אנחנו עושים את זה במשותף, התחלתי בו לפני כשנה. סיפרתי לכם שכשהיא כתבה את הדוקטורט שלה על הפסיידונים קצטניק והאחר, על השואה, תוך כדי כתיבת הדוקטורט היא מצאה דברים שיחיאל פיינר כתב בעיתונות יידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם. ובחודשים האחרונים היא מוצאת עוד ועוד דברים שקשורים ליצירתו של פיינר בפולין בין שתי מלחמות העולם. אני רק אתן דוגמה כמה שזה מרתק. איך אומרים מרתק באנגלית? בשביל אנה? Fascinating. כן, כמה שזה fascinating. לחקור מחקר שעוד לא נעשה על ידי אף אחד, ולמצוא עוד ועוד חומר שהוא מלב ליבו של המחקר, שבלי החומר הזה, המחקר היה פחות טוב. כאשר יחיאל פיינר כתב את המבוא שלו לספר שיריו, 22,
הוא לא פרסם את הספר, הוא לא רצה לפרסם את הספר, אבל שני חבריו, יותר נכון, אחד מהם, שמואל נדלר, שגם הם היו משוררים, יום אחד ביקשו ממנו לראות את כתב היד, ואחרי תקופה מסוימת, הביאו לו ספר מודפס. ספר השירים, 22, ב-1931. שם הספר 22 מתכוון ל-22 שירים שיש בספר, אבל מתכוון לעוד דבר, מתכוון לגיל של פיינר, שהוא היה בן 22 כשהספר הופיע. בכל המהדורות או בכל העותקים של הספר הזה, שהופיע ב-1931, יש 20 שירים ולא 22. ולא הבנו מה פה קורה פה. כן? לפי ההצהרה של פיינר, זה ספר שיש בו 22 שירים, אבל בתוכו חסרים 2. ודוקטור מוניק דהן בחודשים האחרונים מצאה עוד 2 שירים ששייכים לספר הזה, מחוץ לספר, דרך האינטרנט. אז זוהי דוגמה, כן, אני לא נכנס לפרטים, אבל זוהי דוגמה עד כמה שהדברים מלאי גילויים שאף אחד לא יודע עליו ואף אחד לא אסף את החומר הזה, את 40 הטקסטים שהוא פרסם, לפחות 40, בעיתונות יידיש, וזה ללא ספק ייתן תמונה אחרת של קצטניק, שכאשר הוא היה יחיאל פיינר, כנראה שהוא כבר מבלי לדעת אולי, ואולי כן ידע, הכין את עצמו להיות סופר של עם שהולך ונכחד ונהרג ונרדף. והשיר האחרון שנמצא לפני כמה ימים, מתוך 22, אבל שלא הוכנס לתוכו, עוסק בדיוק בעניין הזה של תחושה שמקומם של היהודים בפולין הוא מקום בלתי אפשרי, שלא מבשר טובות. והדבר המדהים הוא שבשיר הזה, שנקרא, טוב, אני לא אגיד, מכיוון שעד שלא נאבד את הטקסט ולא נחקור אותו, אבל בתוך השיר הזה, יש התייחסות, כמו במבוא לספר השירים, יש התייחסות לשקספיר ולספרות העולם, שזאת הייתה אחת התכונות של 3 החברים האלה, כן? שלושתם היו שייכים לאגודת ישראל, אבל הם היו צעירי אגודת ישראל משוררים ביידיש, שהיו מקושרים לספרות העולם, ובניגוד למה שאפשר לחשוב, אף על פי שהיו חברים וחברים פעילים מאוד באגודת ישראל, הם לא היו כמו הסטריאוטיפ של אגודת ישראל
מגזר דתי סגור בתוך עצמו, המבטל את העולם החיצוני. יחיאל פיינר, שמואל נדלר ואלימלך שטייר, שלושת החברים האלה, היו פתוחים, כמו שכבר אמרתי פעם, לספרות העולם, והנה השיר הזה שנמצא עכשיו, שלא נכנס, ואנחנו עוד לא יודעים למה הוא לא נכנס, כי הוא נכתב כטריולט, שזוהי צורה שירית מהספרות הצרפתית, כן? ובתוך 22 יש טריולטים, ויש סונטים של פיינר, והוא השתמש בצורות שיריות של ספרות העולם גם. טוב, אם אין שאלות, אנחנו נענה לשאלה של אנה, ונלך לדוקטור. יש איזו שאלה לגבי מה שנאמר עד כאן לגבי קצטניק? טוב, אז השאלה של אנה הייתה, אם אני הבנתי אותה נכון, מה היה היחס של בן גוריון ליידיש? זה מה שאת שואלת? כן, זה, if not will be the Ben Gurion with his idea with Hebrew new Zionistic Israel, if will be the Weizmann, if I remember his name, his colleague, he was pro-Yiddish, more pro-Yiddish, to build the Yiddish country, not Hebrew. Me, Weizmann? Maybe I am wrong, he was in the government with Ben Gurion also, I forgot his name. בסדר, אני מצטמצם לענות על השאלה שלך לגבי בן גוריון, כי על זה אני יודע משהו. מכיוון שאת לא זוכרת את השם של השני, אני לא יכול לעשות ספקולציות על אדם אחר, אבל על בן גוריון אני כן יכול לענות לך. אם השאלה שלך הייתה, מה היה היחס של בן גוריון ליידיש, אני אענה לך על זה, אבל לפני שאני עונה לך על זה, מה אתם חושבים, חברי הפגישה הזאת? מה אתם יודעים, לא חושבים, אלא מה אתם יודעים על היחס של בן גוריון ליידיש? היה לו יחס שלילי ליידיש, הוא רצה בכל מקום שידברו רק עברית, הוא גם מאוד דרבן אנשים להחליף את שמם לשמות עבריים, הוא אפילו אסר בשירות החוץ לנסוע לחוץ לארץ בשליחות מי שלא יחליף את שמו. טוב, זה לא קשור ליידיש, זה קשור אולי ליחס שלו לגולה. ולהיסטוריה ולמסורת היהודית של שמות שמביאים מהגולה. זה קשור למחיקת זכר הגולה. אתה מסכים? מה? כן. שלמה, מה אתה אומר? יחס של... אני לא יודע הרבה על זה, חוץ מזה ששמעתי אותו מדבר יידיש, והיידיש שלו נשמעה לי טובה מאוד. זה נכון. בלה, מה את זוכרת או יודעת על זה? אני זוכרת ויודעת הרבה. הסיבה שאני עד היום לא מסוגלת להוציא יותר משני משפטים רצופים ביידיש בצורה זורמת, כן. בן גוריון ממש הטיף, לא רק הטיף, אלא שלל שאנשים ידברו אל הילדים שלהם ביידיש. וההורים שלי דיברו אליי בעברית קלוקלת, וביניהם הם דיברו יידיש. בגלל זה אני שומעת יידיש, אבל קשה לי מאוד לדבר. כן. לא רק זה, גם את התרבות הוא ממש... רגע. 3 אנשים מדברים בבת אחת. בלה, תגמרי להגיד מה שאת אומרת.
למשל, ג'יגן ושומאחר, ההופעות שלהם באיזשהו שלב נאסרו בישראל, ממש... על ידי בן גוריון, בשנות ה-50. כן, כן. כן, כן. שמענו את יהודית אומרת משהו? לא, יאיר התחיל להגיד משהו. לא, נדמה, כן, יאיר גם, אבל נדמה לי ששמעתי את יהודית, אני טועה? אוקיי, יהודית אמרה שהיא תעשה מיוט, כי היא נמצאת בבית החולים. יאיר, מה אתה אומר? לא, אמרתי מה שבלה אמרה על ג'יגן ושומאחר, שנאלצו לעזוב את הארץ ולנדוד לארגנטינה, ולכל למקומות אחרים, כי לא יכלו להמשיך להופיע בארץ. כן, אדם, אתה יודע משהו על בן גוריון ביידיש? אני מכיר שהוא התנגד לדיבור השפה, לדיבור בשפה. איך זה יתבטא? מה שאני מחפש פה זה ביטויים פרקטיים מצידו של בן גוריון. הדבר היחיד שאני מצליח לחשוב עליו זה רק השינוי של שם המשפחה, אין לי... אוקיי, זה קשור לעניין הגלות, שזה עוד עניין שעכשיו נזכיר אותו, כי איכשהו הדברים קשורים. התשובה לאנה היא כזאת. כאשר ב-1957 התעוררה בעיה מבחינה משפטית, מי הוא יהודי פה במדינת ישראל? כן? בן גוריון התעוררה מבחינה משפטית בגלל אנשים שלא רוצה להיכנס לכל ההיסטוריה של זה, אבל מה כותבים בתעודת הזהות, כן, מי הוא יהודי, מי הוא לא יהודי. בן גוריון פנה לכמה עשרות מלומדים יהודים בארץ ובחוץ לארץ, ושאל אותם שיגידו לפי דעתם מי יחשב, או צריך להיחשב כיהודי. הגיעו התשובות וכתבו על זה ספרים שלמים, מכל מיני רבנים ואנשי עת וסופרים, ובאותה תקופה מרדכי שטריגלר, הסופר ניצול השואה, לא נשאל על ידי בן גוריון, אף על פי שבן גוריון הכיר אותו היטב, ולא רק הכיר אותו, אלא אפילו ניסה לשדל את מרדכי שטריגלר, שהוא יעזוב את ניו יורק, אחרי שהוא הגיע משם מפריז, ויבוא להיות מזכירו. שטריגלר אז היה גם יחסית צעיר, ושטריגלר מאוד התייחס לשאלה הזאת וכתב מאמר, לא כתשובה לבן גוריון אישית, כי בן גוריון לא פנה אליו, אבל הוא כתב מאמר על השאלה הזאת. הפולק מתפרגצייכן, עם עם סימן שאלה. אבל יותר מזה, מכיוון שבן גוריון באותה תקופה, בשנות ה-50, כתב מאמרים ואמר שהתנ"ך הוא הספר היאה ומתאים לעם היהודי בישראל, ואילו התלמוד והספרות הרבנית והשו"תים, אלה דברים גלותיים שאין להם שום נגיעה ושום רלוונטיות לתרבות העם בישראל. במפורש. נגד זה יצא מרדכי שטריגלר, והתקיף אותו בצורה מאוד חמורה,
עד כדי כך שבאיזשהו רגע, במאמרים שהוא כתב נגד בן גוריון, טען בעצם, בלי להגיד את המילה, שבן גוריון הוא כנעני. ברגע שבן גוריון מבטל, ובן גוריון באמת ביטל, ובן גוריון לא היה סתם בן גוריון, אלא על פי בן גוריון ישיק דבר בתרבות ישראל ובחינוך היהודים במדינת ישראל עד היום. בן גוריון פסל את התלמוד כמשהו שרלוונטי לעם החוזר לציון ובונה פה את עתידו. כן, זה היה שטינגלר, כן, נכון. רגע. במתקפה הזאת של שטריגלר, הייתה עמדה שטוענת, כן, שברגע שבן גוריון פוסל את התלמוד, הרי שהוא עושה דבר עוד יותר גרוע. הוא פוסל זה שטרילר לא אומר, זה אני אומר, אבל זה מה שמשתמע ממה ששטרילר כותב נגד בן גוריון. בן גוריון על ידי כך שהוא אומר ש2000 שנות גלות לא רלוונטיות מבחינת היצירה היהודית, הרי שהוא פוסל אחד העקרונות שעליהם בנויה היהדות, וזה העיקרון של שרשרת הפירושים במשך הדורות של התנ"ך, שהרי המשנה באה כאין פירוש שמתאימים את מה שכתוב בתנ"ך לחיים בארץ ישראל, ואילו הגמרא באה לדון, לפרש את המשנה וכך הלאה וכך הלאה. ברגע שבן גוריון פוסל את התלמוד, הוא פוסל למעשה אחד מהאושיות, אחד מהבסיסים שעליהם בנויה היהדות בכלל, שזה שרשרת הפירושים במשך הדורות. כאשר אני קראתי את המאמרים האלה של שטריגלר, אני החלטתי שאני הולך לבדוק, אני עדיין עונה לאנה, כן? עכשיו אני מתחיל את התשובה האמיתית. הלכתי לבדוק את האוטוביוגרפיה של בן גוריון. מה בן גוריון כותב על ילדותו, כן? איפה הוא נולד, אתם זוכרים? פלונסק. בפלונסק. מה כותב בן גוריון על ילדותו בפלונסק? או במילים אחרות, כמו שאבא שלי היה אומר, פונבנן וקסן די פיס. מאיפה צומח העניין הזה של היחס ליידיש? לקח לי קצת זמן, בן גוריון כתב כל כך הרבה, ויצאו כל כך הרבה דברים, גם בחתימתו וכו', עד שמצאתי את האוטוביוגרפיה של בן גוריון ב3 כרכים, והתחלתי לקרוא מה שהוא כותב על ילדותו בפלונסק. וככה הוא כותב. כשהייתי בערך בן 3, אני מצטט מילולית וברוח מה שהוא כותב, ואני גם מזכיר מה שהוא לא כותב. הייתי בן 3, הוא אומר, רגע, אני פה מתחיל מהאמצע. לפני שהוא מדבר על ילדותו באוטוביוגרפיה שלו,
מה הוא עושה? הוא כותב איזה 5 עמודים או יותר על פלונסק, כן? הוא מצהיר, אני כותב אוטוביוגרפיה, והוא מתחיל בכלל באיזה אסי, באיזה מסע על פלונסק, וההיסטוריה של פלונסק, ואז הוא אומר, הייתי בן 3, סבא שלי, שמו היה גרין, כן, של בן גוריון, זה שמו האמיתי. סבא גרין הושיב אותי על ברכיו, הראה על השולחן ואמר לי בעברית, זה שולחן. אחר כך נגע לי בראש ואמר, זה ראש, וכך הלאה. זאת אומרת, בן גוריון מספר שהשפה הראשונה, כן, שהוא דיבר או ידע, זה היה דרך הסבא שלימד אותו עברית. ואחר כך הוא ממשיך לספר על המשפחה, הוא מספר שאבא שלו, כן, שהיה, ידע פולנית, היו באים העיקרים מפלונסק, הגויים, ואבא שלו היה כותב להם מה שאומרים ברוסית פרושניאס, בקשות לשלטונות, הרי העיקרים לא ידעו לכתוב ולקרוא, אז האבא היה כותב להם כל מיני בקשות לשלטונות, והוא ממשיך ומספר על המשפחה, אף מילה על יידיש. אף על פי שבפלונסק, יהודי פלונסק, אין ספק שדיברו יידיש, וגם במשפחה של בן גוריון, ובפלונסק היו חסידים. אחד החברים של בן גוריון מילדותו, זה היה שלמה צמח. שניהם נולדו בפלונסק, באותה השנה כמעט, הם היו באותו גיל, ושלמה צמח, כן, הסופר, ואיש הרוח, מבקר ספרות, היה ממשפחה חסידית. ובן גוריון מספר באוטוביוגרפיה שלו, שבגיל 14, הוא ביחד עם שלמה צמח ועוד כמה, הם ייסדו אגודה לטיפוח השפה העברית. בגיל 14, מה הם היו עושים? בן גוריון מספר, כן, בשבת, בדרך אל הנהר, נשים עם תינוקות ועגלות לבושות בבגדי השבת היפים שלהם, היו מטיילים אל הנהר, כן, בדרך אל הנהר, שהיו 2 צדדים לדרך הזאת. בצד אחד הלכו האימהות מטיילות עם התינוקות, ומולן בצד השני הולך בן גוריון עם החבורה שלו, של האגודה לדוברי עברית, ומדברים בעברית בקולי קולות, כדי שאנשי פלונסק ידעו שמדברים עברית, וצריך לדבר עברית, וכו'. אף מילה על יידיש בפלונסק מצידו של בן גוריון. זה קצת התמיע אותי, אנה, ואני הלכתי לבדוק, איך אומרים הצברים, מה פה קורה פה. למה הוא לא מספר על היידיש במשפחתו? אני מניח שדיברו יידיש במשפחתו, כמו ששלמה אמר, הוא שמע אותו מדבר יידיש, הוא מדבר יידיש נהדרת, ותדעו לכם שמ-1915 בן גוריון כתב ביידיש מאמרים. למה? כי הוא רצה
להפיץ את תורת מפא"י ותנועת הפועלים אצל יהודי אמריקה, והוא ידע של יהודי אמריקה מדברים יידיש. וכתבי בן גוריון ביידיש אולי עוד לא נאספו אפילו. בעיתונות יידיש, מאמרים של בן גוריון בלי סוף. ומאז לא הפסיק לכתוב ביידיש. אני בעצמי שמעתי רעיונות עם בן גוריון ביידיש שור. בשעה ביידיש בכל ישראל, כן, שנים, עד היום, יש שעה ביידיש, ואני שמעתי איך שחבר שלי, אדם גרוזמן, שניהל את השעה ביידיש בשנות ה-70, מראיין את בן גוריון, ובן גוריון מדבר ביידיש. זאת אומרת, מבחינה היסטורית אין ספק שבן גוריון ידע יידיש, כתב יידיש, פרסם ביידיש, ואז אנה יכולה לשאול, נו, אז מה היה היחס שלו ליידיש? אז הלכתי וחיפשתי מה שלמה צמח חברו כתב בזיכרונות שלו על בן גוריון. עדה צמח ביתו, אני חושב שפעם סיפרתי לכם את זה כאנקדוטה, עדה צמח ביתו, על פי בקשת אביה, היא ראיינה אותו ורשמה מפיו של שלמה צמח את הזיכרונות שלו. אבל על פי בקשתו, היא לא פרסמה את הזיכרונות עד אחרי מותו. כי יש בזיכרונות של שלמה צמח ביקורת קשה על בן גוריון, ולא ניכנס למה, אבל אחרי מותו פורסמו הזיכרונות של שלמה צמח. ושם אני קורא את הדבר הבא, שממנו אני לומד על היחס של בן גוריון לתלמוד ולכל מה שקשור לגלות. שלמה צמח מספר לביתו, שכאשר הם היו בפלונסק, הם שניהם נולדו ב-1886, אם אני לא טועה. והם היו ידידים בנפש, ואף על פי שהאבא של שלמה צמח, שהוא היה יהודי חסיד, אמר לבנו, אני אוסר עליך שתלך לבית של הגרינים, כי האבא ראה בהם אנשים מתבוללים. בכל זאת שלמה צמח היה חבר ילדות של בן גוריון, והוא לא שמע בכל האבא שלו. ואז שלמה צמח כותב, אנחנו בצעירותנו למדנו תלמוד, גם אני וגם בן גוריון. אבל מה? ובן גוריון לא כותב על זה מילה, אלא מהי? כל אחד מאיתנו למד אצל רבי אחר. אבל היינו נפגשים, אני מצטט את שלמה צמח, היינו נפגשים בבית המדרש, ויושבים שם ועושים חזרות לקראת הלימודים שלנו. בן גוריון ישב לידי, והוא שינן את הפרק שלו בגמרא, ואני ישבתי ולמדתי את הפרק שלי. ואז שלמה צמח אומר, ואני מצטט כמעט מילולית, בן גוריון אז לא יכול להבין איך בסוגיה שלו בגמרא,
מדברים על מקרה מסוים, ואומרים לו, צורה דומה ישנה במקרה לגמרי אחר, ושולחים אותו לאיזה מקום אחר בגמרא, וצמח אומר, בן גוריון לא, ואני מצטט ממש, בן גוריון לא היה מסוגל למחשבה מופשטת. He wasn't able to think abstract thoughts. הוא לא הבין למה שולחים אותו מסוגיה אחת בגמרא לסוגיה אחרת. מה הקשר בין הדברים? ומכיוון שהוא לא היה מסוגל למחשבה מופשטת, הוא קם ועזב את לימוד הגמרא, נסע לפולין לעשות מטורה. זאת אומרת, בחינת בגרות בבית ספר פולני, ועזב את לימוד הגמרא. אני מזהה בדברים האלה תסכול עמוק של בן גוריון מלימוד הגמרא. התסכול הזה לדעתי מונח בבסיס האברסיה של בן גוריון מהתלמוד. התסכול הזה לדעתי היא אחת הסיבות שהוא לא המשיך להתעניין בתלמוד, והוא הרגיש שזה דבר זר לו. מכיוון שהוא מעולם לא הצליח לחדור למהות הגמרא. אילו, וזה מעניין, אני לא מצאתי, אני לא יודע איפה לחפש, אילו הדין שטייזלץ, כן? היה מתייחס לעניין הזה, הייתי מאוד שמח להבין מה קורה. הרי הדין שטייזלץ, כל מה שהוא עשה במשך חייו, זה היה להנגיש את התלמוד, כן? לא רק בגלל הארמית, אלא בגלל דרך המחשבה, לכל דכפין, לכל אדם. אז בן גוריון קרה מה שקורה ודאי להרבה אנשים, שהם לא למדו או לא הצליחו להגיע לרמה שהם מבינים את השכל שיש בתלמוד. עכשיו, מה שאני אומר, לא צריך לקחת את זה ככזה ראה וקדש, לא רק אני אומר את זה. גם הזז המשורר אומר אותו דבר על בן גוריון. גם מי שניהל, שכחתי כרגע את שמו, מי שניהל את בית המדרש בינה בתל אביב. שמעתם על בית מדרש חילוני בשם בינה? כן. בתל אביב? מה? לינדן המנהל. לא. מה אתם יכולים להסביר למי שלא שמע? מה זה הדבר הזה? מה שאני יודע שזה בית מדרש חילוני, אני שמעתי עליו מתיקון ליל שבועות שהם עורכים מדי שנה, שזה תיקון לומדים כל הלילה, אבל בישיבה חילונית. כן. עכשיו, הישיבה החילונית הזאת, עד כמה שאני מבין, כן, מנסה להנגיש גם את התלמוד למי שלא למד ולמי שלא למד בישיבה ולמי שלא מכיר את העולם הזה. אז כרגע שכחתי את שמו, החבר מפלונסק, זהו ספר שכתב אחד מהמנהלים של הישיבה החילונית הזאת בינה, ושם הוא מביא גם את דעתו של הזז וגם דעות אחרות,
לגבי אותו עניין אצל בן גוריון, שהזרות שהוא הרגיש לגבי מהות התלמוד, כן, השפיע כנראה על זה שהוא כאילו מחק את התלמוד מתוך ההיסטוריה האינטלקטואלית והתרבותית של העם היהודי. עכשיו, מכיוון שבן גוריון זה בן גוריון, אני חושש שעמדתו השפיעה במערכת החינוך במדינת ישראל עד היום. אתם יודעים שיש לנו ביום העצמאות חידון התנ"ך. שמעתם פעם שמישהו עשה חידון על התלמוד? התנ"ך כיום במדינת ישראל, כמובן שהוא מוקד של זהות, אבל מה עם כל שרשרת הפירושים במשך הדורות? זה חדל להיות מוקד בזהות התרבותית. אבל חשוב לציין, לדעתי, כן. שהתנ"ך כתוב בעברית, כן. המשנה כתובה בעברית משנאית, ונראה לי העברית התנ"כית יותר דומה לעברית המודרנית. כן. והגמרא כתובה כולה בארמית, שהיא לא שפה, היא אומנם שפה שמית, אבל היא לא השפה אותה אנחנו דוברים בארץ ישראל. כן. ואז? וזה חלק אולי מהסיבה שבנרטיב הציוני שבן גוריון משית, אין לנו את זה כל כך. אבל הוא ביטל לא רק את התלמוד, הוא ביטל גם את כל שפות השו"ת. נכון, הוא ביטל את שרשרת הפירושים, שזה עיקרון ביהדות, כן? שבלעדיו אין לך יהדות. זה כמו שתאמר שהחוק האנגלי הוא חוק שמה שחשוב בו זה החיקוקים של הפרלמנט, אבל ה-common law שהוא ההשתלשלות של הפסיקות באותם חוקים לא שווה גרוש. זה נשמע מצחיק. כן, אבל מה שאדם אומר הוא צודק, זה חשוב מה שהוא אומר, זה לא עניין של צודק, זה חשוב מה שהוא אומר, מכיוון שאחת נקרא לזה טרגדיות במרכאות, בעם היהודי בימינו, זה באמת, כמו שאדם אומר, שהארמית בגמרא לא הייתה נגישה לכל דכפין, אבל כיום, וזוהי המהפכה הגדולה שהדין שטייזלץ עשה, כיום, בעקבות הדין שטייזלץ, הגמרא נגישה לכל דכפין. זה ייקח עוד כמה דורות, לדעתי, עד שאנחנו נבין עד כמה שההנגשה הזאת עשויה לשנות את מבנה התודעה של תרבות ישראל אצל כל אחד ואחד מבניו, במידה והם ילמדו. כמובן שאם אתה לא לומד ואתה מסתפק בלהיות עם הארץ, אז לא יקרה כלום, כן? אבל אני מבין עם שחונך על זה שאדם צריך ללמוד עד יומו האחרון. אני גם רוצה להוסיף ולהגיד על מה ששלמה אמר ולגבי ספרות השו"ת. כן. שאנחנו למדנו על עברית אשכנזית, ויש לה, לפי המחקר שאנחנו למדנו, אני לא זוכר של מי, כללי דקדוק שונים מהעברית המודרנית. ואז? ואז גם כן, חלק מהנרטיב של ההשתקה של מה שאפשר להכניס לתוך היהדות החילונית הישראלית, עוד אני להבדיל, הישראלית, שהיא שונה מהיהדות ההיסטורית שאנחנו פונים אליה עכשיו, זה גם כן העברית הזאת, שהיא לכאורה שבורה, אבל היא לא שבורה. זה לא שהם לא ידעו עברית, זה שהעברית שלהם הייתה בעלת כללים דקדוקיים שונים משלנו היום. גם העברית של היום המדובר, תראה, אדם, אתה צודק שזה אחד הגורמים, אבל בשביל זה יש מערכת חינוך, ואם מערכת החינוך מצמצמת את עצמה, כן, לשכבה מסוימת של התרבות, שם הפשלה לדעתי. ברגע שאתה סוגר אופציות בלימוד
תרבות של 3,200 שנה, ברגע שאתה לא מרגיש אחריות לכל השרשרת, ואתה קובע איזה קטע של התרבות אתה תלמד ואיזה קטע אתה תשתיק, לא תלמד ואפילו תפסול, אז אנחנו בצרות. זה חלק מהסיפור של קנוניזציה, של הבניית זהות. כלומר, אני מסכים, אני ממש מסתובב בתחושה בחודשים האחרונים, התרבות שאנחנו חיים בה היא לא תרבות יהודית, היא תרבות ישראלית וזה להבדיל. נכון. טוב, היו כמה החלטות ברורות ומודעות, למשל, לקחת את ההגייה הספרדית במקום ההגייה האשכנזית. כן. זאת הייתה החלטה מודעת שאנשים שהיו מובילים בתחום הזה קיבלו, בין היתר בן יהודה. כן. ואחד הדברים, יש מאמר מפורסם שהוא כותב, שבו הוא מסביר עד כמה היהודים הספרדים הם נחמדים ונקיים וברורים, בעוד שהאשכנזים זה שוד בשבר. כן. הוא משמיץ אותם בצורה בלתי רגילה. כן, אתם מדברים פה על החלטות צריך לקחת, אין ספק, אבל זוהי החלטה של צורה. אני מדבר על ברגע שסוגרים גופים של תוכן, כן? כאן הבעיה למעשה. עכשיו אני ממשיך את התשובה שלי לאנה ורוצה לסכם. תראי אנה, אמרנו שבן גוריון ידע כמו כל אחד מיודעי יידיש, כתב ביידיש ודיבר ביידיש, אבל הוא החליט שבתוך התרבות הישראלית אין ליידיש מקום. עכשיו אני הזכרתי את אמנון רובינשטיין, ואני הזכרתי אותו בפעם שעברה, אולי ברמז, אבל המסקנה של הספר שלו, הסיפור של היהודים החילונים, כמו שהוא קרא לו, המסקנה של הספר שלו הוא, שאם החברה הישראלית רוצה להיות חברה נורמלית, איפה שהמתחים מפורקים, היא צריכה להיות חברה פלורליסטית, איפה שיש מקום לכל אחד מהאוצרות התרבותיים של כל אחד של השבטים שהביאו למדינה הזאת. ולכן אני חושב שהפסילה של יידיש אצל בן גוריון, ונתנו קודם כמה דוגמאות, הפסילה של התלמוד, הפסילה של שכבות מסוימות בתוך התרבות היהודית, במקום להפוך את המסורת התרבותית והאינטלקטואלית לדבר פתוח. וכל אחד, וכל מערכת חינוך תיתן אפשרות לכל אחד להתחבר למה שמתאים לו, הסגירות הזאת בזמנו של בן גוריון היא רק באוכרינו, ולא לטובת העתיד של המדינה הזאת. עכשיו אני מסכם את התשובה לאנה ואומר ככה. כן, סליחה. כאשר, רגע לא גמרתי. טוב. כאשר היי לייביק, המשורר היי לייביק מניו יורק, הגיע למדינת ישראל ב-1950. הוא הגיע ושהה פה כמה חודשים טובים, והוא התעניין בכל האספקטים של החברה הישראלית החדשה שקמה במדינת ישראל, שנתיים אחרי הקמת המדינה. היי לייביק טייל בכל המדינה, הוא נכנס למעברות, הוא נפגש עם אנשים, הוא הלך לדרום, הוא נכנס לקיבוצים, הוא היה סקרן לראות
מה קורה במדינה הזאת, והוא נפגש עם בן גוריון, וכתב, אחרי שהוא חזר לניו יורק, וזה אחד הפרויקטים שלי, שבינתיים הוקפא, אבל כבר לפני כמה שנים, אני תכננתי ביחד עם דוקטור מרים טרין, תכננו להוציא ספר, איפה שיהיו הרשמים של שני סופרי יידיש, מהביקורים שלהם במדינת ישראל, מיד לאחר הקמתה. לויק, ב-1950, היה פה כמה חודשים, כשהוא חזר לניו יורק, הוא כתב 30 מאמרים בעיתונות יידיש בניו יורק, בכל פרק הוא מתאר אספקט אחר של מדינת ישראל הצעירה. לויק היה לו עין חדה. באחד הפרקים הוא מדבר על פגישותיו עם בן גוריון. ובין היתר הוא מספר שהוא דיבר עם בן גוריון על יידיש. ובן גוריון אמר לו, ואני מצטט, ב-1950, הוא אמר לו ככה, אני מאוד מצטער שלא לימדתי יידיש לבנים שלי. עכשיו זה מאוחר, אבל חבל שלא לימדתי אותם יידיש. אז העניין יותר מסובך ממה שחושבים. בן גוריון כנראה לא היה נגד יידיש, אבל בן גוריון ראה את עצמו כארכיטקט של מדינה חדשה שמתחילים מסקראץ', כמו שאומרים, והוא היה עסוק בלבנות משהו, והגיע מאוחר כנראה להבין שיידיש גם זה צריך להיות אלמנט קונסטיטוטיבי של המודעות ושל התרבות במדינה הזאת. זוהי התשובה שלי לאנה. תודה רבה. אבל זה סומה סומרום, to finish the discussion, as I understood, the professor was explained, but we can say that thanks to the Ben Gurion, in Israel we speak Hebrew. מישהו רוצה להגיב על מה שאנה אמרה, שהודות לבן גוריון אנחנו מדברים עברית במדינת ישראל? אני חושב שכאשר לומדים את תולדות השפה העברית החדשה, בן גוריון איננו נזכר בכלל. ההתפתחות מיוחסת לכל מיני אנשים, אפילו יש החולקים על תרומתו של אליעזר בן יהודה, ושמים את הדגש על מורים שונים, על התאחדות המורים בארץ ישראל, על כנס מפורסם שהתקיים בזיכרון, דברים מהסוג הזה. בן גוריון, למיטב ידיעתי, ואני למדתי את הדברים באופן פורמלי, לא נזכר בכלל. כן, אנה, התשובה של שלמה, לדעתי היא מאוד נכונה. אי אפשר לבנות על אדם אחד בכלל, וודאי לא על בן גוריון, את העובדה, את זה שמדברים יידיש במדינת ישראל. במדינת ישראל מדברים יידיש עברית, מכיוון שבעברית זוהי שפה שקיימת 3,200 שנה בתוך התרבות היהודית, ויש לשפה הזאת ולתרבות הזאת כוח הרבה יותר חזק מאשר לאדם אחד, יהיה זה אליעזר בן יהודה או יהיה זה בן גוריון או מישהו אחר. אסור לנו לשכוח, כן, שלמדנו תורה, כן, בעברית. כן.
כן. וזה ה-DNA של היהודים. יידיש, זוהי... כן. כן. אפשר להוסיף שהעברית היא בעצם השפה היחידה שיכולה הייתה לקשר לא רק את דוברי יידיש, גם את דוברי לדינו, את דוברי הז'רגונים של יהודי מרוקו, והז'רגונים של יהודי פרס, גם להם היו כל מיני שפות משלהם. ויהודים ממדינות ערביות. יהודים ממדינות ערביות גם. נכון, אמרתי. ברור, על זה מדברים. העברית המרוקאית, השפה המרוקאית, הז'רגון המרוקאי, שהוא תערובת של ערבית ועברית. כן. כן. ואף על פי כן, קשה לי להוסיף. כן. זה נכון שזאת שפה עתיקה, וזה נכון שאנחנו קראנו הפטרות וקראנו בפרשת השבוע משחר ההיסטוריה, כן? אבל יחד עם זה אי אפשר לזלזל באותם אנשים שקיבלו החלטות חינוכיות, למשל ללמד רק עברית בבית הספר, למשל שבטכניון ידברו עברית ולא גרמנית. היו כמה החלטות בכמה צמתים שקבעו את העובדה שאנחנו היום יושבים כאן בזום ומדברים עברית בלבד. כן, כן, אין ספק, אין שום ספק, כן, שעברית זוהי השפה של העבר, של ההווה ושל העתיד, במידה ואנחנו רוצים להיות נאמנים לשורשים של העם הזה. ויותר מאדם אחד אמר וכתב שלהחיות את השפה העברית זהו נס שאין כמעט בשום עם. כן? הדעה הזאת שהחייאת השפה העברית אחרי ששנים, כן, היא לא הייתה כשפה מדוברת, זהו תופעה יחידה במינה בכל ההיסטוריה התרבותית. היום היוונים, כן, הם מדברים יוונית שזה לא היוונית שהייתה בעבר, זה שפה לגמרי אחרת, כן? ומבחינה זאת, כנראה שזה באמת נס. אבל למה זה נס? הרי אין דבר יותר טבעי מאשר נס, בסופו של דבר. זה שהעולם קיים זה נס. והטבע שומר על עצמו ואנחנו לא מתפוצצים ונעלמים, כן? אבל זה כנראה בגלל איזה חוקי טבע שאנחנו לא מצליחים לדעת עד הסוף. הנס הוא הדבר הכי נורמלי שבעולם, ומבחינת העברית, כל אחד מאיתנו, כן, שנולדנו לתוך המשפחות שלנו, בעבר, בימינו זה יותר בעייתי, אבל בעבר, לפני השואה, נולדנו לתוך משפחות איפה שלמדו תורה, איפה שהשפה העברית הייתה חלק, והתפללו, זה ה-DNA, אין מה לעשות. ברגע שאנחנו ניטול את השפה העברית מהתרבות של היהודים, זה יהיה עם אחר. עמוס עוז אמר שהנס של תחיית השפה העברית הוא גדול הרבה יותר מהנס שאנחנו חזרנו לארצנו אחרי 2000 שנה. הוא אומר, היו כבר עמים שחזרו, אבל לא היה אף מקרה שהחיו שפה שהייתה מדוברת לפני 3,000 שנה. כן, והאמת היא שמי שפעם יתעניין כדאי לחפש למה זה קרה. כי כשאומרים נס, אני חוזר על מה שאני אומר, אומרים נס, אבל לדעתי זה באמת נס, אבל בגלל שזה הדבר הכי נורמלי. השאלה עכשיו היא, למה זה היה נורמלי שנחיה את השפה העברית? ואני יכול להציע כל מיני דברים, אבל לא אני העד המומחה שיכול לדבר על זה, אבל באופן כללי, מכיוון שהשפה העברית הייתה קיימת במשך כל
ימי חיי בן אדם יהודי בצורה כזאת או בצורה אחרת. זה מעולם לא נעלם מהתודעה ומהצורה איך שאנחנו מבינים את העולם. הרי שפה, אתמול שמעתי, בגלל חנוכה ברדיו, אז מכנסים ילדים ונותנים להם לשאול שאלות על שפה. ואחת השאלות הייתה, כן, מה זה שפה? האם השפה זה ביטוי של המחשבות שלנו, או שהשפה היא זאת שמשפיעה על המחשבות שלנו ועל הצורה איך שאנחנו רואים את העולם. ולדעתי לא פיתחו את זה מספיק, את הצד הזה, שהשפה כשלעצמה היא זאת שמשפיעה על הצורה איך שאנחנו רואים את העולם. יש על זה הרבה מחקרים. זהו, ושלמה יודע על זה הרבה יותר מאיתנו. תוכל להגיד דוגמה? כן, יש הרבה עבודות שנעשו על שבטים אבורג'ינים ואחרים באוסטרליה, כדי לדעת האם השפה משפיעה על החשיבה או לא. למשל, יש מחקר על שבט שבשפה שלו לא היה ימין, שמאל, קדימה ואחורה. כן. זאת אומרת, הדברים האלה לא היו קיימים. ולכן מתברר שהשבט הזה היה טוב בניווט הרבה יותר מאשר אנשים אחרים. אני לא זוכר בדיוק את ההוכחה, זאת אומרת, את הקישור, איך קשרו בין הדברים, אבל זאת דוגמה של השפה כמשפיעה על החשיבה. אוקיי. יש דברים כאלה. כן. אני אולי אביא דוגמה שמתקשרת לעניין, וזה תמיד מאוד הפליא אותי, עד כמה שהשפה קשורה לחוויות פיזיות ממשיות של החושים, שהחוויות הפיזיות הממשיות של החושים הם הקובעים את השפה, או ביטויים מסוימים. ואני אתן דוגמה. אני מאוד מתעניין, אם כי לא עשיתי שום דבר קונקרטי שיטתי לעקוב אחרי זה, אני מאוד מתעניין במהות של מטאפורה. כן? מה זה מטאפורה? מטאפורה, אם אני נותן הגדרה משלי, מטאפורה זוהי מילה או ביטוי בשפה שבה מעורב הרגש של האדם נוכח מה שהחושים שלו חשים. למשל, ברגע שאנחנו עומדים מול הים, בזמן שהערב נוטה לערוב, בזמן ששוקעת השמש, איך אנחנו אומרים בעברית sunset? שקיעת השמש. שקיעת החמה. סליחה? או שקיעת החמה, אנחנו אומרים. עוד פעם? שקיעת החמה. כן, כן, שקיעת החמה. אני חושב, לא בדקתי את זה עד הסוף, אבל נגיד שהאדם לא רוצה להגיד הפרימיטיבי, האדם העתיק מאוד, עומד מול הים, ורואה איך שכדור השמש הולך ושוקע בתוך המים. אולי בגלל זה אנחנו אומרים שקיעת החמה.
זאת אומרת, עצם חוש הראייה שלנו, כאשר היום נוטה לערוב ונעשה לילה, על ידי כך שהשמש נכנסת לתוך המים, שוקעת. אז שקיעת שמש פתאום, זה לא איזה מילה שהמצאנו סתם, אלא מתוך זה שהראייה שלנו ראתה את התמונה הזאת. כן? טוב, הנושא הוא מרתק, והזמן שלנו נגמר, אם אני לא טועה. אז לא הגענו לרטונקלר היום, אבל אולי העלינו כמה מחשבות. כן, נכון. שקשורים גם ליידיש. כן. איך אומרים ביידיש שקיעת שמש? זון פרגנג. פרגנג, נכון. זון פרגנג. עכשיו המילה פרגנג, יש לנו ההליכה של השמש בשמיים, כי הרי איפה היא הולכת בשמיים, דיזון פרגייט. השמש הולכת מכיוון שבשמיים היא הולכת. עכשיו, מה זה הפרפיקס הזה פרגיין? גיין זה ללכת, אבל הפרפיקס פר אמרנו, זה לעשות פעולה באופן מרחיק לכת. גיין ופרגיין, ללכת עד שאתה כבר לא רואה אותה. זה אולי דבר דומה לשקיעה, אלא בשקיעה היא נכנסת לתוך המים, ומבחינת השפה העברית זה הרבה יותר תמונה, הייתי אומר, פרימיטיבית, כן, של האדם היותר פרימיטיבי. פרגיין זה יותר שכלי, השמש הולכת בשמיים, הולכת, הופ, איננה. אבל שקיעה זה הרבה יותר יפה. זה יותר יפה, יותר שכלי, פחות שורשי, כן? פחות קשור לחושים. מרתק. אם הייתי נולד מחדש, הייתי לומד לינגוויסטיקה. טוב, תודה רבה. תודה רבה, פרופסור. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. להתראות. להתראות. אנה, עשית שיעור שלם.